שלום לכם. מה הייתם אומרים על אדם שזכה בפרסים הבאים? בעצם עדיף שתיקחו דף ועט, ככה זה יהיה הרבה יותר פשוט. ב-1993, אות נשיא המדינה למתנדב. ב-1996, דוקטור לשם כבוד מטעם אוניברסיטת בר אילן. ב-1997, פרס ישראל על תרומה מיוחדת לחברה ולמדינה. ב-2001, דוקטור לשם כבוד מטעם מכון ויצמן למדע. ב-2005, פרס בגין מטעם מרכז מורשת מנחם בגין. ב-2008, דוקטור לשם כבוד מטעם אוניברסיטת... באוניברסיטת חיפה, ב-2013 חבר כבוד בבורסת היהלומים הישראלית וזוכה איתור הנשיא. אה, מה הייתם אומרים? דברים טובים, נכון? ומה הייתם אומרים אם היה מתברר לכם שהאיש הזה זכה בכל הפרסים כי כבר יותר מ-30 שנה הוא עסוק באיך להציל חיים של אנשים? מלאך, נכון? אז זהו, לאיש הזה קוראים הרב אלימלך פירר. הרב פירר הוא זה שכשהיה צריך להשתיל כבד בגופו של ראש המוסד, לא פנו לאף מומחה רפואי בעולם חוץ ממנו. הרב פירר הוא זה שכששרה בממשלת ישראל הייתה זקוקה לניתוח ראש מסובך להסרת גידול, פנו אליו כי רק הוא היה יכול לרתום לעניין את המנתח הצ'כי הכי טוב בעולם. הרב פירר הוא זה שכל מי שאני פוגש בהרצאות וזקוק לעצה רפואית ניגש אליי ושואל אותי בתחינה אם יש לי קשר עם הרב פירר כי הרי שנינו חרדים. הרב פירר הוא זה שעיתון הארץ המליץ לכבד אותו בהדלקת משואה ביום העצמאות כי... כך על פי העיתון, עבור אלפי ישראלים ובני משפחותיהם, הרב פירר הוא הכתובת הראשונה לייעוץ רפואי, בעיקר במצבים מורכבים שמלווים בחוסר אונים ובהיעדר ידע רפואי, וגם בגלל כי את 18 השעות ביממה שהוא מסייע בהתנדבות לאלה שפונים אליו, הוא מתחיל בשלוש וחצי לפנות בוקר. בקיצור חברים, הרב פירר הוא בן אדם שכל אחד מבין, גם בלי להיות חולה, שמדובר במציל חיים סדרתי, וכשמדובר בהצלת חיים, הוא לא רואה אף אחד ממטר. לכן חברים, אני כל כך לא מבין את המהומה שפרצה. מה קרה שפתאום כולם מתנערים ממנו? למה פתאום כולם מבטלים את ההשתתפות שלהם במופע ההצדעה לארגון שלו? למה פתאום לא יפה להיות חבר של הרב פירר? אז ככה, אמרו לי שהוא ביקש שבמופע ההצדעה וההתרמה שעורכים לארגון שלו כדי שהוא יוכל להמשיך להציל חיים, הוא ביקש שנשים לא תשרנה, ומיד התחיל גל של ביטולים. הפילהרמונית, שעד כמה שלי זכור, מעולם לא עמדה בראשה מנצחת, הפילהרמונית הודיעה שהיא מבטלת כי נשים הן על ראש שמחתה. יושב ראש נעמת הודיע שאם מארגני האירוע לא ישנו את החלטתם להדיר נשים, כל אמן שיסכים להופיע יישא באחריות הציבורית לכך. ויתר האומנים שערך התקשורת גם הוא כלכלי אצלם, הם הודיעו שהדת שלהם לא מרשה וגם הם ביטלו. הבנתם חברים? מתברר שיש כנראה משהו יותר חשוב מפיקוח נפש, אלא שבדיוק את זה אני לא מבין. אם יש דברים יותר חשובים מפיקוח נפש, אז למה כשהדתיים ביקשו לא לתקן את הרכבת בשבת, אמרו להם שפיקוח נפש הוא הערך הכי חשוב? ועכשיו, בדיוק אותם אנשים אומרים, שבגלל הדרת נשים, הם לא יעזרו לארגון של הרב פירר להציל חיים. הבנתם? אם הדרת נשים יותר חשובה מפיקוח נפש, אז פיקוח נפש הוא לא הכי חשוב. ואם הוא לא הכי חשוב, אז למה לא לתקן את הרכבת ביום חול אלא בשבת? ועוד קשה. האנשים האלה, הדתיים של ההדרה, איך הם מבקשים מהרב פירר לפעול בניגוד לאמונה שלו? איך הם לא מבינים שאותה דת שבשמה הרב פירר הקים את עזרה למרפא, היא בדיוק אותה דת שאוסרת עליו לשמוע שירת נשים. ועד רכושיה לדוכתא. אם הוא יסכים לשירת נשים זה אומר שהדת שלו לא באמת חשובה לו, אלא שאם היא לא חשובה לו, הוא לא יתחשב בציווי שלה להקים את עזרה למרפא. ואם לא יהיה ארגון עזרה למרפא, לא יצטרכו לעשות לו מופע הצדעה, ואם לא תהיה הצדעה לא ישירו, ואם לא ישירו לא תהיה הדרה. אם לא תהיה הדרה, אז למה לא להשתתף? הבנתם חברים? מסתבר שלדת החילונית מותר את מה שלדת היהודית אסור. לדת החילונית מותר לדרוש מהדת היהודית לעגל פינות. אבל כשהדת היהודית מבקשת מהדת החילונית לעגל את פינת ההדרה בשביל פיקוח נפש, <אז> היא מתנגדת וייקוב הדין את הצלת הנפשות. הבנתם חברים? אז מי אמר שיושר <אז> הוא לא ערך עליון? ועוד נקודה. כולנו יודעים שאביגדור ליברמן לא היה חביב השמאל אף פעם, לפחות לא בחמישים השנים האחרונות. מה שעוד אנחנו יודעים הוא שליברמן היה אתרוג ושעיתונאים בכירים אמרו שלמרות הכל הם יסתמו את האף ויצביעו לו. למה? כי הוא הסיכוי היחיד שלהם להביא את המשיח שיחליף את ראש הממשלה. עכשיו הבנתם את הבעיה שלי. אם בשביל להעיף את נתניהו הם מוכנים לבלוע את ליברמן, בשביל להציל אלפי יהודים שהרב פירר מטפל בהם, לא שווה לבלוע ערב אחד של הדרה. ועוד נקודה. בינינו, שאף אחד לא ישמע, לא שאני מאחל חס ושלום, אבל אם מישהו מהמשפחה של אלה שביטלו את ההופעה בגלל ההדרה יזדקק לעזרה רפואית, הוא לא יהסס לפנות לרב פירר. למה? כי ערכים זה יופי בשביל כמה שורות בעיתון, אבל כשצריך את הרב פירר, אין זמן לקרוא עיתונים. ומה איתו, עם הרב פירר? הוא יעזור להם, למרות שהם הרסו לו את ההתרמה. למה? כי הדת של הרב פירר, זו שאוסרת עליו להאזין לשירת נשים, היא זו שגם מצווה אותו להציל את אלה שפגעו בו. ואגב, אם בכל זאת אתם רוצים לסייע לארגון של הרב פירר, אתם לא באמת צריכים הופעת שדה. פשוט תחייגו לעזרה למרפא כוכבית, שש, חמש, תשע, ארבע, ופשוט תתרמו. כל טוב לכם.